במסגרת פרשיית סחוט הרי, אשר מתנהלת מזה מספר חודשים בימר דקל ובשיתוף פעולה עם תחנת סדרות, ואשר עוסקת בעבירות של סחיטה באיומים וגביית דמי חסות מקבלנים באזור העיר סדרות, בוצעו הבוקר מעצרים כנגד ארבעה חשודים עיקריים במסגרת הפרשייה. במשרדי החשודים נתפסו מסמכים חשובים אשר מוכיחים את הקשר בינם לבין העבירות המיוחסות להם, כמו כן נתפסו מספר כלי רכב ונתפס סכום כסף מזומן גדול ומטילי זהב בכספות, אותם יחבו החשודים במשרדים שלהם. מעצרם של החשודים מוארך ובסופו של דבר יוגש נגדם כתב אישום.